טוב, רצונות מוגדרים. עכשיו, אם למזלך המציאות היא כמו מה שאתה רוצה בצורה מוגדרת, אין בעיה. איפה מתחילה הבעיה? אם אתה מגדיר שאתה רוצה משהו, והמציאות אומרת, אני מגדירה אחרת. שם מתחילה הבעיה. עכשיו, מה זה נקרא להעלים את עצמך? מה זאת אומרת להעלים? הכוונה היא שאתה בעצם לוקח את המוגדר והופך אותו ללא מוגדר. זה סוג של תהליך מסוים שאתה עובר עם עצמך, שאתה לוקח צורה מוגדרת, אתה לוקח דבר שהוא מוגדר, מחויב, מוחלט, ככה ולא אחרת, ואתה עובר תהליך של התבוננות, עד שבמו עיניך אתה רואה, במו שכלך, במו חווייתך, אתה חווה שהרצון הוא אפשרי ולא מחויב. שאתה כאילו, זה נקרא להעלים את עצמך. להעלים את עצמך פירושו, להעלים את הצמצום. איפה שאתה חווה חייב להיות ככה, לא חייב, אפשרי שיהיה ככה. אבל זה עדיין מוגדר, וגם שזה אפשרי, זה עדיין רצון מוגדר. כאילו, מה זאת אומרת, להפוך את זה ללא מוגדר? הוא גם מוגדר, נכון, גם בסוף הוא מוגדר, אבל הוא בסוף לא מחויב. רק כרגע, בראש שלך, כשאתה רוצה משהו, יש לך, אני רוצה את זה, ואתה לא רואה את ההפך של זה. אתה לא רואה את אני לא רוצה את זה, אתה לא רואה את זה, לא משנה אם יש או אין. באמת? יפה. אני מדבר איתך על מצב שכשאתה רוצה משהו, אתה גם רוצה אותו, אבל אתה גם בתוכך, זה לא משנה לך אם יש או אין. זה נקרא להעלים את עצמך. מה זה אומר להעלים את עצמך? אם אתה רוצה לדבר יותר פילוסופי, עצמך פירושו חוויית האני, חוויית החיסרון, להעלים את עצמך פירושו להעלים את חוויית החיסרון הראשונה. Okay. הדבר שאתה הכי בטוח בו בעולם, שאו שיש או שאין, להעלים את עצמך פירושו שכשאתה עושה משהו, שבעצם תחווה גם את ההפך שלו. אז אתה כאילו תהיה בניטרלי כזה. אוקיי, לחוות את ההפך שלו. כאילו, לבחות גם את ההפך, מה זאת אומרת לחוות גם? להעלים את עצמך פירושו שאתה הולך למקום הלא מוגדר. זה נקרא להעלים את עצמך. אתה הולך למקום שמבחינתך, אם אומרים לך מה אתה רוצה, תביא לי הדף, תביא לי דף ריק. זה הכוונה, אם אומרים לך מה אתה לא רוצה, אתה גם אביא דף ריק. או אם אומרים לך מה אתה רוצה, אתה שואל מה יש, ואתה אומר זה מה שאני רוצה. שזה כאילו רצון שהוא מוגדר, אבל הוא לא מוגדר. מצד אחד הוא מוגדר, כי כתבת מה אתה רוצה, מצד שני הוא לא מוגדר, כי בעצם אמרת שאתה רוצה את מה שיש. אז לא אמרת כלום, כי לא יכולת גם להביא דף ריק. מצד שני זה לא דף ריק, אמרת שאתה רוצה משהו. בכל מקרה, להעלים את עצמך, שזה למושג להעלים את עצמך, יש המון עומקים והמון פנימיות, אבל מבחינתך כרגע להעלים את עצמך, פירושו, את הדברים שאתה חווה כמחויבים, להעלים אותם. עכשיו, התכלית הסופית, זה לא להעלים את עצמך. זה לא שבסוף לא אמור להיות עולם, לא אמור להיות רצון. יכול להיות עולם, יכול להיות רצון, אבל תעלים מתוכך את המקום שלא רואה גם את ההפך. עכשיו, מי את הכוונה? בסוף התהליך אתה לא אמור להישאר בלי רצון. אתה אמור בסוף התהליך להיות עם רצון, אבל שיש בתוכך מקום שחווה אני רוצה, והוא לא רואה גם את הלא רוצה, הוא לא רואה גם את הלא משנה. יש לך רק את הרוצה, אין לך גם את הלא משנה. להפוך את זה לאפשרי ולא מחויב בעצם. שבסופו של תהליך אתה נשאר עם רצון, מוגדר, מצומצם, אבל אתה גם מספיק מחובר למהות, ואתה גם רואה את האחד הזה, שזה לא משנה יש או אין. מהות שלי כאילו? לא, את המהות, אתה רואה את הרצון המהותי ביותר שלך. אם אני אשאל אותך מה אתה באמת רוצה, אתה בסוף תגיע לכלום, אוקיי? כן. עכשיו, כשאתה אומר אני רוצה משהו, עכשיו עם עצמך, עכשיו צריך מה אני באמת רוצה, בסוף תגיע לכלום כזה. אמרתי כלום כזה, אבל אם אתה תעמיק יותר, אתה תגיע לכלום, לא לכלום כזה, לכלום. בסדר? כי כרגע אתה מגיע לכלום כזה. כי זה לא בדיוק כלום, אבל אם אתה תלך עד הסוף, וואלה לא רוצה כלום. אפילו לא יודע מה זה נקרא לרצות. עכשיו, ביום יום, כשאתה אומר אני רוצה, האם אתה חווה את המקום המוחלט שאין הבדל, שזה לא משנה אם יש או אין? באופן רוב האנשים לא חווים את זה. רוב האנשים רואים אני רוצה, הוא לא בראש שלו רגע, אבל זה גם לא משנה, אבל אני גם בכלל רוצה הפוך, זה גם בכלל עושה לי רע אם אני אשיג את זה, אין את זה לאנשים. אם יש להם אני רוצה וזה אלוהים וכאילו משתה, אתה מבין? אז להעלים את עצמך פירושו להעלים את חוויית הנפרדות המחויבת שאומרת זה יש, זה אין, זה אני רוצה, זה אני לא רוצה. להעלים אותה ולא להגיע למצב, אין הכוונה לומר
תגיע למצב שזה לא משנה אם יש או אין. תגיע למצב שאתה אומר, זה יש וזה אין, זה אני רוצה וזה אני לא רוצה, אבל בתוכך אתה ערני למקום הפנימי שהוא לא אכפת לו אם יש או אין, שלא זה לא משנה אם יש או אין. ואיך להעלים את עצמך? על ידי התהליך הכללי שאתה לוקח צורה, שואל מה המהות. על ידי התהליך הכללי שאתה מפתח את החשיבה, עובר מהצורה למהות, רואה את המהות של הדברים, ואז הדברים מתחילים לראות לך אותו דבר, נראים אותו דבר, אז אתה מגלה שזה אותו דבר, אז אתה בכל זאת רוצה... אתה מגלה שאין מהות כל כך? אין מהות, זה נקרא שהמהות היא כלום. להגיד אין מהות, זה נקרא המהות היא אחת והיא כלום. יכול להיות שזה... כן, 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 לגלות שאין מהות זה אותו, זה טוב מאוד גם כן. כי להגיד אין מהות זה כמו להגיד יש מהות שהיא כלום. כן. בסדר, אין נוח, נכון, להגיד אין מהות זה גם כן בשורה טובה. אוקיי. כי אז אם אתה אומר אין מהות, זה בעצם מוציא את העוקץ של הרצון. כי אז הרצון הוא פה לא מחויב, כי אין לו שום מהות. כן. בסדר, אתה מצפה יכול להתחרפל מזה, אני חושב באיזשהו מקום. אנשים, כאילו, אנשים יכולים להשתגע מזה. במה? מחוסר מהות, מזה שאתה פשוט לבד מול היקום ואין שום דבר שהוא... לא, אתה לבד מול היקום, אם שמים לך רצון שהוא מחויב, אומרים לך, אתה חייב להשיג אותו, ואז היקום אומר לך, לא רוצה. אנשים על המציאות אלוהים, נראה לי, בדברים האלה. אף אחד לא המציא את אלוהים, אלוהים היה כאן כבר קודם. זאת אומרת, אתה האמנת באלוהים כבר לפני שהמצאת אותו. המציאות אלוהים. אם לא היית מאמין בו, לא היית צריך להמציא אותו. לא, תקשיב, אני מנסה להגיד לך משהו אחר, תקשיב משהו פשוט.